אנחנו נמצאים באירוע של הוועד הציבורי נגד עינויים, שכותרתו הוא דיון בהשלכות של ההכרה בפלסטין כמדינה משקיפה באום. נמצאות איתנו עורך דין לאה צמל, שהיא מעורכות הדין הראשונות שעסקו בהפרות זכויות האדם בשטחים. עורכת הדין סמדר בן נתן, שגם עוסקת בזכויות אדם, עסקה בבתי המשפט הצבאיים, בתי המשפט הצבאיים לנוער, וישי מנוחין, שהוא מנכ"ל הוועד הציבורי נגד עינויים. שמי נועם שייזף, אני עיתונאי. אז בואו נתחיל. אנחנו ראינו את הדרמה הגדולה של, בעצם זה תלוי בעיני המתבונן נראה לי, של הכרזת הכרזת העצמאות או ההצבעה באום שאישרה את המעמד של פלסטין כמדינה שאינה חברה, מדינה משקיפה באום. והשאלה הראשונה שהייתי רוצה לשאול באמת את שלושתכם, למעשה שאלה זהה, זה מה השתנה? מה השתנה בשטח? מה השתנה גם מבחינה משפטית בשטחים? שני דברים השתנו. דבר ראשון, השתנה מבחינה בינלאומית שפלסטין קיבלה הכרה כמדינה. אמנם מדינה משקיפה, אבל מדינה, וזה אומר שני דברים. אומר שכמדינה פלסטין יכולה לחתום על אמנות שונות, כמו אמנת רומא, שהמשמעות שלה זה החלת השיפוט של בית הדין הבינלאומי הפלילי על מה שקורה בשטחים. ודבר שני, מבחינתנו כבר אין שטחים פלסטינים כבושים, יש מדינת פלסטין כבושה. בעינינו זה נשמע, או נגיד בעיני החיילים במחסומים זה נשמע אותו דבר, זה לא נראה להם הבדל, אבל משפטית יש הבדל גדול. דבר שני, התגובה הפבלובית של ממשלת ישראל למהלך היה, אוקיי, אנחנו נחרים להם את הכספים, ואנחנו מיד הולכים לבנות 3,000 יחידות דיור פה, 1,700 יחידות דיור שם, עוד אלפי יחידות דיור במקומות אחרים. עכשיו, אם פלסטין היא מדינה ויכולה לחתום על אמנות ועל פרוטוקולים, העברת אוכלוסייה לשטח כבוש מוגדר כפשע מלחמה, והעברת 500,000, 600,000 ישראלים לשטחים של מדינה כבושה, זה כבר פשע מלחמה חמור. ופשע מלחמה חמור זה אחד הנושאים שבית המשפט הפלילי בהג מאוד אוהב. כי זה קל להוכיח, כי זה מדיניות, כי זה כמות. ולכן זה לא רק שהמצב המשפטי השתנה, רמות הסיכון של אלה שמקבלים החלטות השתנו. החייל במחסום לא ירגיש את זה. החייל שנשלח ביחד עם אנשי השב"כ לאסוף אנשים בדהיישה ובמקומות אחרים, אולי כרגע לא ירגיש את זה, אבל משפטית הוא עשה צעד לכיוון שיפוט אוניברסלי בינלאומי. אני קצת יותר פסימית ממך. כלומר, אני יכולה לחשוב על אפשרויות כפי שאתה מתאר אותן, אבל אני חוששת שבפועל לא יהיה הבדל משמעותי. והחשש גם של הרשות הפלסטינית, או מדינת פלסטין, סליחה, לפנות לגופים הבינלאומיים, כמו החשש של יהיה דומה או אולי יושעה ויעוקב על ידי חשש שמה יפנו נגד הרשות הפלסטינית לאותם גופים. אולי נרחיב על זה קצת הדיבור אחר כך, אבל זה אחד הדברים המיידיים שאפשר לראות. ואני לא משוכנעת שהרשות הפלסטינית תרוץ על, תעות על זה ותעשה את הדברים. אני אומרת את זה בקצרה. טוב, אני מסכימה עם שניכם במובן הזה שקרה הרבה מבחינה משפטית ומבחינת יחסים בינלאומיים. זאת אומרת, פלסטין הפכה למדינה, הקטע של משקיפה או לא משקיפה באום, יש לו משמעות קטנה. זאת אומרת, מבחינת האם יש מדינה ששמה פלסטין או אין מדינה ששמה פלסטין, היום זה ברור שיש כזאת מדינה.
מדינה לא חייבת להיות חברה מלאה באום כדי להיות מדינה. ולכן לכל מיני צרכים משפטיים, גם לעניין בית הדין הפלילי הבינלאומי וגם לכל מיני עניינים אחרים, האפשרות להגיד שיש כאן מדינה היא בעלת משמעות מאוד גדולה. עכשיו נכון שבשטח לא השתנה, והרבה מהשאלה אם משהו ישתנה או לא תלוי באיך הרשות הפלסטינית תתנהג מהיום ואילך, ואיזה שימוש היא תעשה בפלטפורמה החדשה שיש לה, ובכך שהיא זכתה להכרה בינלאומית בתור מדינה. יש לעניין הזה כל מיני השלכות, אחת מהן זה באמת האפשרות להצטרף לבית הדין הבינלאומי והשיפוט ביחס להתנחלויות. נכון שזה מאפשר גם לכאורה לתבוע את הרשות הפלסטינית עצמה, אבל בגלל שבית הדין הבינלאומי נוסד, וככה גם המנדט שלו מוגדר, כדי להתמודד עם ההפרות החמורות ביותר של זכויות האדם או של פשעי מלחמה ודברים מהסוג הזה, נראה לי שמבחינת דברים שיכולים לפעול נגד הרשות הפלסטינית, גם אם יש שם מינויים וגם אם יש שם פגיעה בזכויות אדם, זה לא מגיע לרמה שבית הדין הפלילי הבינלאומי יתעניין בזה או יתעסק בזה. ולעומת זאת, ההתנחלויות, בגלל הממדים העצומים שלהם, הם מועמדות קצת יותר טובות להגיע לשיפוט בבית הדין הבינלאומי. יש עוד כמה השלכות, אבל אולי באמת נשאיר אותם להמשך. אולי דוגמה קטנה, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אונסקו פנה ואמרו שהם הולכים לעשות הכרה מהירה בטרסות של בתיר. זאת אומרת, המשלחת הפלסטינית מצליחה להוביל מהלך באונסקו, ברגע שאונסקו יכיר בטרסות של בתיר כאוצר תרבות עולמי שאסור לפגוע בהם, וישראל תתעקש לבנות את החומה עליהן, כמו שישראל רוצה לעשות היום, מדינת ישראל, ועכשיו הם הולכים לאפר ולפגוע באוצר תרבות כלל אנושי, כפי שמוגדר על ידי אונסקו, זה כבר מתחיל לסבך אותם בבעיה, וזה נוצר מהרגע שיש, באונסקו הכירו בפלסטין כמדינה לפני כן. ולכן, בואו נחכה עוד שנה, והדיון לדעתי יהיה שונה לגמרי כבר. אני רוצה לפנות אל שתיכן בתור מי שנמצאות הרבה בעבודה עם מערכת המשפט הישראלית, ובגץ בדרך כלל מוכר כגוף שחרד, ולא יודע אם חרד, אבל מודע למעמדו בעולם וללגיטימיות הבינלאומית שלו, ואני תוהה האם ההכרה הזאת והאם הסטטוס החדש של השטחים עשוי להשפיע על ההתנהלות של בגץ לדעתכם. צודק מבחינה זאת שבגץ גילה לפחות בעבר איזושהי רגישות למה יאמרו, מה יגידו, וחלק מן ההחלטות מנוסחות, אמנם אחרי 10 שנים לפעמים, כמו החלטה בנושא העינויים, ההחלטות מנוסחות באמת בכדי שיקראו אותם בחוץ לארץ ויגיבו עליהם באקדמיה. אני חושבת שגם ההרכב של בגץ השתנה היום, ואני לא בטוחה שהכיוון שלהם הוא בהכרח למצוא חן בעיני פרינסטון או אוניברסיטאות או הרווארד. אני חושבת שהרבה יותר מסויג היום, הרבה יותר מופנם היום, הרבה יותר פטריוטי היום. אם כי קשה להתחרות בפטריוטיות, אבל מבחינת ההשוואה בין מה שטוב לישראל או מה שחשוב מבחינת בינלאומית במשפט, הרבה יותר חשוב מה היום טוב לישראל ומה הן צורכי הביטחון. הנושא הוא לאו דווקא בית המשפט הגבוה לצדק ואיך הוא יפסוק בכיוון. אני מקווה, אני אולי מאמצת מה שישי אומר, שבמשך הזמן תהיה מין עינו של האח הגדול הפקוחה מעל כל מיני מעשים. קראנו עכשיו בעיתונות על הבארות. דבר קטן, פעוט, מקורות של מים. דבר כזה יכולים לדחות אותו או להירתע מלעשות אותו. אני הייתי רוצה לראות שמבטלים את החיסולים הממוקדים, שזה בוודאי פשע מלחמה, על פניו, באופן מיידי ומעשי, ופנייה לבגץ לא הועילה בנושא הזה. הגירושים בשעתו, פנינו הרבה פעמים לבגצים, הם לא עצרו את הגירושים, הם ישרו אותם פעם אחרי פעם אחרי פעם,
אבל סיטואציה מדינית, ובעצם חוסר מוצא, אין לאן לגרש את האנשים הללו, וכפריסין זה לא יעד כל כך רצוי, עצרו את הגירושים בפועל. החליף אותם משטר החיסולים במקום זה, אולי עדיף היה לגרש. דברים יותר שוליים אולי, כמו מעצרים מנהליים, שהם גם אסורים על פי האמנות הבינלאומיות, אחרי שלב ראשון של של המאבק המזוין. גירושים בוודאי, הריסות בתים בוודאי, שגם היום בקושי הורסים באופן חוקי במרכאות על פי תקנות הגנה, היום עושים את זה סתם בהפצצה מהאוויר. דברים אחרים שניהלו פה, הביאו את האיום המרכזי על הפלסטינים, יכול להיות שהם יהיו ממותנים יותר מתוך אותה ראייה שיש מישהו שדופק חשבון על הנושא. אני לא רואה השפעה ישירה לנושא של הכרה בפלסטין כמדינה, לפסיקה של בגץ. זאת אומרת, אם יהיה מישהו שיבקש מבגץ להכיר בזה ש... פלסטין יש לה מעמד של מדינה, אני חוששת שרוב הסיכויים שיקשלו. זאת אומרת, אמנם הם מסתכלים החוצה לראות מה חושבים עלינו, אבל עוד יותר מזה הם מסתכלים פנימה, ובית המשפט לא ייקח עמדה שהיא כל כך בצורה חזיתית מנוגדת לעמדה של הממשלה, או שהם יעקפו את זה בכל צורה אפשרית וימנעו מהכרעה, או שהם יקבעו להפך, וראינו את זה בסיפור של הגדר. זאת אומרת, כשהייתה ההחלטה של בית המשפט הבינלאומי בהג לגבי הגדר, שהגדר כולה פסולה ושהיא לא אמצעי ביטחוני וכולי וכולי, 4 ימים או 5 ימים אחר כך, בגץ לא חשש לתת החלטה שהיא בעצם הפוכה, אם כי ריקחו את זה באיזושהי צורה שאמרו, טוב, אנחנו נבדוק כל קטע וקטע, אבל את העמדה המרכזית של הממשלה שהגדר הוא אמצעי ביטחוני ושהיא לא פסולה כשלעצמה, בגץ הלך לחלוטין עם העמדה של ממשלת ישראל, אז אני מניחה שבנושא המדינה הפלסטינית, הוא לא יהיה הראשון, המוסד הראשון בישראל שמכיר במדינה הזאת. אז זה מביא אותי לעניין שטיפה חורג מהעניין של המדינה הפלסטינית, ואני רוצה להפנות את זה לשלושתכם. התחושה האישית שלי היא שאם אפשר לדבר בכלל על אסטרטגיה במאבק בכיבוש, שהאסטרטגיה של המשפטית של הפנייה לבגץ הגיעה קצת לדרך ללא מוצא, ובמיוחד לאור שרשרת בגצים שהייתה להם ביקורת שאולי היה יותר טוב אם לא הגישו אותם בכלל, המחצבות למשל או דברים דומים, ואני רוצה לשאול, האם הכיוון המשפטי נראה לכם עדיין כמו האפיק הנכון להתנגדות לכיבוש, והאם הוא אולי מייצר תפוקות שוליות גם של נזק, של מיסוד, של לגיטימציה שהופכות מאוד בעייתיות? קודם כל, בגץ הוא אחד הבסיסים של הכיבוש. יש שם, פעם היינו אומרים שזה חבורה של שפנים עם דיפלומה, היום זה כבר לא שפנים כי זה אנשים שמאמינים בזה. פעם לפחות הם ניסו למכור לנו את הדמית ליברלית. אבל הייתי אומר שההכרזה לגבי פלסטין כמדינה, כאנשי שלום, לא תורמת לנו הרבה, אבל דווקא כאנשים של ארגוני זכויות אדם זה תורם לנו הרבה, כי כל המערכת טיעונים שלנו והאופק של הפעולה שלנו מבוסס על חוק ומשפט בינלאומי, ועל ערכים אוניברסליים בינלאומיים. ומבחינתנו, ברגע שפלסטין מוכרת כמדינה, הטווח של הפעילות המשפטית הבינלאומית שאנחנו יכולים לנקוט בה, הוא הרבה יותר רחב. איך לדוגמאות? למשל, ברגע ש שמענו את לאה מדברת על ההתנחלויות כהפרה רחבה, גדולה של זכויות אדם, זה אחד הדברים שבית הדין הפלילי בהג פועל על פיו. לא רק בית הדין הגבוה לצדק בהג, שההחלטות שלו הן המלצה למדינות, אלא בית דין שההשלכות שלו הן מאוד נקודתיות. אני אתן לך דוגמה נקודתית. כאנשי זכויות אדם באמת ישראלים, האם אתה מתאר מהלך שהפלסטינים צריכים להוביל?
הפלסטינים צריכים להוביל, אבל גם אנחנו צריכים להוביל פה. אני אתן דוגמה מעתירה שנכשלה בבית המשפט העליון, העתירה של, של החיסול של שחאדה. ברגע שזה יצא אל מחוץ מדינת ישראל, לא קרה שם הרבה מבחינה משפטית, אבל הרבה מאוד אלופים ביטלו נסיעות לחול, ואני מתאר לעצמי שברגע שאדם מבטל נסיעות לחול בגלל חשש שגם אם הוא לא יתקיים, אבל זה קיים, הוא יודע שמעשיו נשפטים אחרת, בגלל שמסתכלים אחרת היום על חיסול עם פצצה של טון בלב שכונת מגורים. זאת אומרת, גם אם לא תהיה, לא יהיה ניצחון משפטי כזה או אחר, עצם המחשבה שעכשיו אתה יכול להישפט על הדברים האלה, מונעת ביצוע הדברים שמבחינתי הם פשעי מלחמה. הוויכוח, האם יש לפנות לבג"ץ, האם צריכים לקבל את הגושפנקה שלו או את הסירוב שלו, הוא באמת ויכוח עתיק כמעט כאורך הכיבוש. ודווקא לפני 5-6 שנים הייתה רוח, נשבה רוח כזאת בין רוב ארגוני זכויות אדם, שאולי יש להחרים לגמרי את בג"ץ, משום שאנחנו מפנים את כל האנרגיה, אנחנו, כולם, גם הקורבנות עצמם הישירים וגם כל המערכות של ארגוני זכויות אדם וכל הפעילים מסביבם, מפנים את כל האנרגיה להצלחה בבג"ץ, כאילו משם ירד מהר סיני. וכישלון אחרי כישלון ואכזבה אחרי אכזבה לימדו אותנו שזאת לא הכתובת הנכונה, אנחנו באמת מתנפצים את כל הגלים של הכוח והאנרגיה והרצון לפעול, מתנפצים מול החומה הזאת בבניין השנהב הזה. והייתה דרישה אפילו שדי, אני חושבת הייתה די חזקה, לא לפנות יותר לבג"ץ. לא להחרים כחרם ממש, אבל לא לפנות ולא לתלות את יהבנו בבג"ץ. ואני חושבת שזה התמסמס, הרגשה, הניסיון לסחוב אותנו לאותו כיוון, התמסמס מתוך ההרגשה, התחושה והפרקטיקה של ארגוני זכויות אדם, שהדרך הזאת להגיש עתירה זה צ'יק לקבל מחר פרסומת בעיתון ולשמוע עוד איזה משהו בחדשות שהנה היום תשמע עתירה בנושא זה וזה וזה, וככה יודעים שהייתה התנגדות, והעובדה שההחלטה היא כל כך גרועה בסופו של דבר היא יותר שולית. תחושתך? תראה, קשה, אני כבר, יש לי דפקט מקצועי, אני כבר יודע, טוב, עושים ככה, עושים ככה. רגע, משפט הגבול, היה הפרה, אני כועסת, רוגזת, כותבת את זה. כולם מדברים מהפוזיציה, זה נתון. לא, ברור, יש לי בעיה שהס מלהזכיר בכלל בנושאים האלה. יש בעיה גם של משפטיזציה של כל המאבק הפוליטי. וגם של ארגוניזציה של כל המאבק הפוליטי, של המוטיזציה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. שהכל מנותב כבר בשבילים הכל כך ידועים ומוכרים של עמותות, ועמותות צריכות לקבל תקציבים, אז עמותות כותבות תוכנית כזאת וכזאת, מקבלות תקציב כזה וכזה. אני פוגעת פעולה בקודש הקודשים. ואז צריכות לפעול לפי התקציב הזה וזה, ולמלא את הדוחות האלה והאלה, ולשלוח את זה ככה וככה. ולמשל, בחברה הפלסטינית, לפי דעתי, כמעט אין מפלגות, אין תנועות פוליטיות. שאלה חשובה היא לעלות על הפרק בדיון הבא, שאולי יהיו בו יותר משתתפים, הוא מה דינן של ההפנייה של כל המרץ הפוליטי והכעס והתסכול אל העמותות. אבל זאת שאלה אחרת. כרגע אני אומרת, אסור לנו לשגות באשליות שבג"ץ ייתן את הפתרון. אם פונים לבג"ץ זה באמת אך ורק בכדי, לפי דעתי, להעלות את הנושא לסדר היום, אבל אחר כך צריך גם לגלם את זה ולהפוך, לנכס את זה מתוך ההתעניינות הציבורית שמתעוררת בעקבות בג"ץ לתנועה שמשפיעה, או להתאחדות של אנשים, או להפגנות, או לקבוצות, כמו למשל הבעיה הנוראית בישראל של איחוד משפחות, שזה זוועה. לא נדבר על זה עכשיו, אבל אני אומרת, העובדה שבג"ץ סתם על זה את הגולל, אפשר עכשיו למחוקק גם לשנות את החוקים, ולא לתת, להרשות לפלסטינים להיות נשואים עם, עם בני זוגם, או לגור איתם מישראל וכו' וכו', עם כל ההגבלות האיומות האלה, הכל חוקי.
הכל חוקי, אין מחאה. זאת הבעיה. אני מסכימה עם לאה, אבל אני לא חושבת שהמשמעות של זה זה שהמאבק בבג"ץ מיצה את עצמו. פשוט צריך להבין, והיה צריך להבין מההתחלה, ומי שלא הבין את זה שגה בטעות, שבג"ץ הוא לא הזירה שבה יוכרע המאבק נגד הכיבוש. בג"ץ לא יבטל את הכיבוש. בג"ץ הוא חלק מהמנגנון של המדינה הזאת, והוא חלק מהעניין, וצריך ללכת אליו כשחושבים שאפשר להשיג ממנו משהו, או אם זה מקרה אינדיבידואלי, שאפשר לקבל משהו, והיו מקרים אינדיבידואליים שקיבלו, או שכמו שלאה אומרת, מעלים נושא על סדר היום, אבל גם צריך לדעת מה התוצאות האפשריות של זה. אז לדברים שהוא טוב בשבילם, הוא לא מיצה את עצמו, ולעצור את הכיבוש, הוא לא יעצור, הוא לא עשה את זה מעולם, לא היה אפשר לצפות שהוא יעשה את זה, והוא לא יעשה את זה גם בהמשך. אז לפני שנסיים, סיבוב אחרון, אני כשאני מסתכל באופן אישי על האירועים של השבוע האחרון, אני לא, השבועיים האחרונים, אני לא יודע אם הלכנו צעד אחורה או קדימה, ובכלל, בכל ההתפתחויות בעשר שנים האחרונות, נראה לי יש משהו נורא מטעתע בצעד אחורה או קדימה לכיוון סיום הכיבוש. והשאלה שלי באמת לגבי התחושות שלכם, האם לא באמת, בסופו של דבר יצא שההכרזה הזאת וההתלהבות סביבה והתמיכה של, היום קוראים לזה המרכז, המחנה המתון, אני לא יודע איך, יש גם כל מיני שמות, תנועה וכל זה, אז ההתלהבות של כל המחנה המתון מהמהלך באום, היא אולי במידה גדולה איזה חרב פיפיות, שאנחנו שוב מול עוד איזה שלב שבו הכיבוש מתמסד, הרשות מתמסדת, מנגנון השליטה הוא מתוחכם יותר ממה שראינו אי פעם, ואנחנו צועדים בנתיב המקובל הזה לעוד חמש שנים ועוד עשור, והתחושות שלכם, ובזה נסיים נראה לי. טוב, אולי אני אופטימיסט חסר תקנה, אחרי כל כך הרבה שנים בתחום, אני יכול להגיד רק דבר אחד, כארגון זכויות אדם זה נותן לי כלים נוספים, משפטיים ושל עבודה בינלאומית. אז מה התגובה שלך ללאה שאומרת שזה כבר הופך להיות עניין ארגוני כל המחשבות שלנו? אני לא מקבל את זה, אבל זה לא פעם ראשונה שאני לא מקבל את זה בשיחה עם לאה, אני אמשיך לא לקבל את זה. דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שאחד הסיבות לכל המאומה הזאת במרכז הוא שיש אי נחת גדל והולך מאיך שזה מתנהל, מהתדמית שלנו, מאיך שאנחנו נראים, ובכל זאת גם לא נעים, כי אנחנו עושים דברים שלא נעים לדעת שאתה עושה אותם. זה לא מתורגם לכוח פוליטי, ולא בגלל שאנחנו עובדים בעמותות, זה לא מתורגם לכוח פוליטי, כי המחיר של לקבל את זה שאתה עושה דברים שלא יעשו בשטחים של פלסטין הכבושה, הוא מחיר כבד מדי לרוב החברה הישראלית, ולכן הם מעדיפים לנהל דיונים, ציפי, ביבי ושלי ולפיד וכיוצא בזה. אבל ההתמזמזות הזאת, מתישהו תיגמר, כי אפשר למזמז את זה עוד 10 שנים, אבל זה יתפוצץ בסוף. והשאלה אם זה יתפוצץ כמו דרום אפריקה, או יתפוצץ כמו אירלנד, או יתפוצץ בצורה ייחודית לנו, קטסטרופלית, כי כל מה שאנחנו עושים תמיד הופך להיות קטסטרופלי. אני חושב שכארגון זכויות אדם, זה מאפשר לי כלים נוספים להיאבק באטימות וברוע הישראלי. אני חושבת שאנחנו חייבים לעשות את זה, את המאבק הזה, אי אפשר לוותר עליו. אבל אם אתה מדבר על התפוצצות, אני באמת לא חושבת שבדרך הטבע יקרה פה שינוי. ואני כן, בדיוק עכשיו הספידו בעיתוני סוף השבוע את האינטיפאדה, ואני באמת מרגישה, זה נורא להגיד את זה אולי על הבמה, ועל הבמה פה בתל אביב, ש... בלי איזושהי תנועה ממשית אמיתית, לא פיגועים, תנועה ממשית של הפלסטינים שצועקת די ואי אפשר עוד, גם השינוי הממשי לא התרחש. זה לא מספיק להיות צודק או להיות נחמד או לרצות להיות טוב.
וישראל לא מספיק סובלת או נענקת או סופגת מהכיבוש. בינתיים יש על פי רוב רווח נקי. אנחנו מעניינים לאיזה קטסטרופה, דעו לכם שבסופו של דבר, בסוף הדרך, תדעו לכם שלא לעולם, וכו' וכו'. אבל הנחת ברחובותינו קיים. והדשדוש במקום עוד לא, עוד לא גורם לאיזושהי תזוזה ממשית. אפילו המחאה החברתית, איך יודעים איזה סילואט היא עשתה. אז אני חושבת שהזעקה הפלסטינית היא הדבר היחיד שיזיז שינוי ממשי. כן, ביחס לשאלה האם התקדמנו ומה עשינו, אז קודם כל אני רוצה להגיד שהמהלך הזה זה לא אנחנו התקדמנו וזה לא אנחנו עשינו, זה היה צעד של הפלסטינים, של הרשות הפלסטינית, זו מדיניות בינלאומית שהם מקבלים, זה לא שארגוני זכויות האדם הישראלים הלכו לאום וביקשו הכרה במדינה, וחשוב לעשות את ההבדל הזה. יש פה פוליטיקה בינלאומית של הרשות הפלסטינית שעשתה צעד בזירה הבינלאומית, וזה לא נמדד לפי מה בג"ץ יגיד על זה. ויש לזה הרבה מאוד כוח, מה שיפיל את הכיבוש שוב, זה לא מה שאנחנו נעשה פה, אלא מה הזירה הבינלאומית תגיד והאפשרות. מה שמאוד מאוד חשוב בזה, זה שהיום אי אפשר כבר לחלוק על זה, שהפלסטינים הם עם שמגיע להם זכות ההגדרה העצמית, והם זכאים למדינה. זו התפתחות, זה ב-68, 67, ב-70, זה לא היה מוכר, וזו התפתחות שנעשית באופן הדרגתי, והיום המהלך על זה הוא שלם, ואם אנחנו חושבים על צעדים כמו חרם בינלאומי, כמו הצעדים שהביאו להפלת האפרטהייד בדרום אפריקה, אז היום כשיש הכרה במדינה פלסטינית, זה הרבה יותר קל מבחינה בינלאומית, יהיה למדינות ללכת את הצעד הבא ולהסכים לצעדים כאלה, כי אחד הבעיות, אנחנו כאן בתוך השיח המשפטי הזה כל הזמן, שכל הזמן נמצא במגבלות של בג"ץ, נורא רגילים לחשוב מה המפקד יכול לעשות ומה המפקד יכול, לא יכול לעשות. אפשר להפקיע את הקרקע הזאת, אי אפשר להפקיע את הקרקע אחרת. מה שאי אפשר לעשות זה להפקיע מעם את זכות ההגדרה העצמית שלו. וזה לא נכנס לדיוני בג"ץ למינים, אבל זה מאוד מאוד חשוב בזירה הבינלאומית, וזה הצעד הזה עשה בצורה מאוד ברורה, ובמובן הזה יש לו הרבה מאוד חשיבות. ולכל הדברים מהסוג הזה, אם ישי דיבר קודם על צווי המעצר שהוצאו או לא הוצאו, לא משנה, על האיום על קצינים הישראלים, אם תסתכלו, ועל האיום שיוצר שיפוט בינלאומי, אם תסתכלו על עופרת יצוקה, שאחריו היה דוח גולדסטון, שכמובן זכה פה לחרפות וגידופים, ומה לא עשו לגולדסטון המסכן ולדוח שלו אחר כך. אבל אם תסתכלו איך נראה המבצע האחרון בעזה, ולא שהוא היה טוב, ולא שהוא היה שום דבר טוב, אין לי להגיד עליו, אבל אם אתם משווים אותו לעופרת יצוקה, הרי אין מה להשוות, הרי עופרת יצוקה נפתח ביום הראשון בהפצצה של סיום קורס קצינים של המשטרה הפלסטינית, אם אני לא זוכרת כמה הרוגים, זאת אומרת, ככל שיחרפו ויגדפו את הביקורת הבינלאומית, בסופו של דבר היא משפיעה, בסוף הם מרגישים שהם צריכים בצורה כזאת או אחרת להתיישר לפי הקו שהקהילה הבינלאומית אומרת, וזאת החשיבות של האירועים האלה. למשל, היה בחדשות לפני יומיים, הייתה תקרית בין המשטרה הפלסטינית לבין חיילי צה"ל, איפשהו בחברון. היום כשיש מדינה או כשיש טענה מספיק חזקה למדינה, כל שוטר או חבר במנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית, אם הוא נתפס על ידי ישראל, יכול לטעון למעמד של שבוי מלחמה. זאת אומרת, הוא חייל של מדינה שנמצא בסכסוך מזוין עם מדינה אחרת. כל הדברים האלה עברו שינוי משמעותי, ובמובן הזה יש להם הרבה מאוד משמעות וחשיבות. טוב, לא דיברנו על עינויים, שזה אנחנו באירוע של הוועד הציבורי בנושא עינויים ועל עוד כל מיני נושאים, אבל הזמן ש... זה נכון. אבל אתה לא מנכ"ל הוועד לאהבה. אני חושב שזה אותו דבר. אז תודה רבה למי שהגיע ולמי שהקשיב, ותודה רבה לסמדר בן נתן, ללאה צמל ולישי מנוחין.